אז אני פה, כשאמרתי לו upload, הגענו לדף הזה, אחרי שהתחלנו. בואו נעשה את זה מחדש. אני בא ל-images, אוקיי, ואמרתי לו upload, upload image, וב-upload אמרתי לו active uploader, ופה זה הנעל, אני אומר לו add, תוסיף אותה. ופה, אוקיי, אחרי שהוא הוסיף אותה, אני אומר upload. עכשיו הוא מעלה לי אותה. עכשיו למה עשיתי את כל זה? מה זה בכלל, למה היה כל הבוג'רס הזה? עכשיו תבינו למה. תמונה תהיה גדולה מדי, אנחנו, יותר מדי גדולה לנו. לא משנה, שימשיך להעלות אותה, אני בינתיים מצמצם אותה. זאת התמונה. אם אני אפתח אותה, אפתח באמצעות Picture Manager. אני אגיד לו עריכה של התמונה, אני אגיד לו שישנה את הגודל שלה, היא גדולה מדי, ואני אגיד לו תשנה לי אותה, בוא נראה איך תראה ככה, גם גדול, ככה זה בסדר, נגיד לו שמור, נחזור חזרה לאור כתיבה. הוא שמר לי את התמונה, אבל אני אעשה היא גדולה, אני אעשה, בוא נעשה ככה, image upload, נעלה אותה יותר קטנה, אוקטיבה uploader, וזאת נגיד לו add ונגיד לו upload. עכשיו תסתכלו, כל הרעיון היה להגיע למצב הזה, זאת התמונה, אוקיי? זה ה-URL, את זה, כל זה אני מסמן ועושה copy ובא חזרה לאמזון לשלב שהוא ביקש בהדר, זוכרים? פה בתוך ה-Color and Design אני יכול פה לעצב מה שאני רוצה, ואני שיניתי את זה ל-UGG shoes, ופה בהדר אני שם את התמונה עם הלינק שנמצא בתוך אוקטיבה. עכשיו אני אעשה לו continue. כל הרעיון היה לתקוע פה את הלינק ושזה יהיה לנו מאוחסן כל הזמן. פה אני אעביר את זה, כמובן את הסרגל מצד ימין לצד שמאל, ואני אוסיף פה כמה אופציות, ואני אעשה preview לסטור. ותראו איך נראה עכשיו החנות. וואו, בכל זאת נהיה ענק מדי, עדיין תמונה גדולה, אבל זה היה הרעיון. הרעיון הוא לקחת את לקחת תמונה, או לקחת מישהו מעצב שיעצב לנו את התמונה הזאת, ואנחנו מעלים אותה בתוך אוקטיבה, ואנחנו מושכים את הלינק מהתמונה שאלינו. הנה, זו התמונה הקטנה, אתם רואים? סליחה, זאת התמונה הקטנה. נעשה קופי, אני אחזור חזרה לכאן, נעשה פריביוס אחד. אני מחליף את זה לתמונה השנייה ואני אעשה לו preview. עכשיו תראו את השינוי. אתם לא רואים את השינוי בגלל שלא סגר לי את החנות, אבל עכשיו תסתכלו עכשיו. עכשיו אתם תראו את השינוי. ראיתם? עכשיו כמו ששמתי פה את התמונה, החלתי באותו דבר לעשות ממש תמונה שהיא בגודל כל זה, שהיא תכלול את השם של החנות בפנים, ולסתם דוגמה למשל לחלץ רק את הנעליים ולשים נעל ליד נעל בפה בכל מיני זוויות ובכל מיני דברים כאלה, פשוט לערוך עם פוטושופ, או אם אנחנו לא יודעים אז אפשר לפנות מישהו שיעצב עבורנו את התמונה הזאת שהיא בגודל הזה.
והיינו מעלים אותה לכאן, ואז היה נותן לנו תמונה אחרת על כל דף הבית. אתם רואים? זה קצת משנה את התחנות. היא לא קצת משעממת, על כל מוצר ומוצר, פתאום מופיע הלוגו שלנו, וזה מעצב לנו תחנות קצת יותר נעים לעין, מאשר שיהיה רשום סתם רק UGG Store. אז חברים, זה היה בזריזות איך לעצב חנות של אמזון, קצת מעבר למה שאנחנו רגילים. ואני מאוד מקווה שכולנו פתחנו כולם פתחו חשבון באוקטיבה, כי חברים, זה מאוד מאוד חשוב, זה מאוד מאוד פשוט ומאוד מאוד חשוב. כשאנחנו נגיע לתוך עריכה של HTML וכאלה, אתם תראו כמה זה מאוד מאוד קריטי, כי אנחנו כביכול מדמים עלייה של מחירה, ואנחנו משתמשים בפורמט של ה-HTML בשביל לדמות איך תראה, או איך יראה הדף בפורמט של ה-HTML. אתם כבר תראו, אנחנו נעבוד עם זה הרבה, אז אתם כבר תראו, בתוך eBay. אבל מאוד מאוד חשוב היה לפתוח את החשבון הזה, וראיתם איך אפשר לקחת מפה את הלינק של כל של התמונה ולזרוק אותו בתוך אמזון, ופשוט לעצב את החנות קצת יותר נעים לעין. אז אני שמח שהייתם איתי בשיעור הזה. אנחנו עכשיו ממשיכים להיכנס ללחץ של שיעורים. השיעור הבא הוא יהיה על פתיחה של חשבון בפייפל. אחר כך אנחנו נרכש דומיין, ואנחנו נתחיל להפיץ את החנויות שלנו בצורה קצת יותר רצינית. ושיעורים של eBay ממש ממש מתקרבים. וחברים, eBay זה כסף גדול ומזומן וביד. אז לכן יש קצת עיכוב עם כל הנושא של eBay, כי זה ממש לרדת לדקויות. ואני לא רוצה שיהיו תקלות או אנשים שיטעו, כי זה לא שהם עובדים, זה לא שפרסמתם לינק ומישהו משך מוצר מאמזון והוא קיבל ולא דיבר איתכם בכלל. פה באיביי זה ממש עבודה שלכם מול אנשים, ואני לא רוצה שיהיה לאף אחד תקלות. אז אני שמח שהייתם בווידאו וצפיתם בווידאו, ואנחנו נתראה בשיעור הבא. אז להתראות.